XB100, מה שזה אומר, זה אומר ככה. זאת רשת שמי שמצטרף אליה מקבל 100 מצורפים תוך פחות מחודש. זאת אומרת, החברה מבטיחה שיהיה לכם 100 מצורפים פחות מחודש, בתנאי שתשקיעו לפחות 100 דולר, אוקיי? מי שמשקיע 100, לפחות 100 דולר מצטרף לרשת הזאת, ואתם יכולים לראות שאנשים מכל העולם הצטרפו לי לרשת של XB100, זאת אומרת כל אלה מצורפים שלי, יש לי 100 מצורפים, אך ורק השקעתי 100 דולר, וככה זה עובד לכולם. על מה אתם מרוויחים מזה בכסף? אוקיי, אז על כל השקעה שמישהו מהמאה האלה יעשה, אתם תקבלו 0.1%, אוקיי? כל השקעה מהמאה האלה, בהתחלה זה יכול להיות, זה נשמע מעט, אבל ברגע שמאה אנשים משקיעים כל אחד קצת, זה הופך להיות סכום רציני, זה יכול להגיע אפילו מעל 3 דולר, 4 דולר ביום, וזה כאילו בכיף, מגדיל לכם את ההכנסה משמעותית, זה יוצא בחודש משהו טוב. בכל אופן, התנאי בשביל להיכנס לכאן זה להשקיע 100 דולר. שימו לב, החברה מבטיחה את זה שהיא תצרף לכם 100 אנשים תוך פחות מ-30 ימים, אבל אם היא לא תצליח, אוקיי, אם היא לא תצליח לעמוד בהבטחה שלה, זאת אומרת לא יהיו מספיק אנשים חדשים שיצטרפו, מה שהיא תעשה, היא תתגמל אתכם ב-100 דולר, בלפחות 100 דולר להשקעה שלכם. זאת אומרת, אתם תראו בדפוסיט עוד 100 דולר נוספים שהחברה החזירה לכם בגלל שהיא לא הצליחה לעמוד בהבטחה שלה. אז יש לה מילים ויש לה גב מאחורה מה שהיא אומרת. אפשר לראות שזה משהו מאוד מאוד רציני.